את הזמרת גיא ממן מלווים 300 ילדים תושבי יישובי הדרום ועוטף עזה שניצבו גם השנה מול איום הטרור ויכלו לו. לחן מתי כספי. ימים של שקט, מילים ירדן בר כוכבה, לחן אבי גרייניק. תודה לגיא ממן, לילדי מקהלת סימני קול מבאר שבע, וללהקות ילדי הדרום של מרכז אריאלה לאומניות הבמה, והנהלת אריאלה בנימין דומפרוכט וארי אסנר. גם להם מגיעים ימים של שקט.